אהלן, אהלן ג'מעה. לפעמים צריך לתת מילה טובה למשטרה, נותנים מילה טובה למשטרה. באוטובוס קו 370 לכיוון דרום, שתי נוסעים הריחו שיוצא ריח מסריח, זוועה, מהתיק של הבחור שישב מאחוריהם. באו לנהג ואמרו לו, תשמע, ההוא מאחרינו, בתיק שלו יוצא ריח, זוועה, משהו פה מוזר. הנהג לא היסס, עשה נועל פנסים עם המשטרה, ישר שראה ניידת, עשה לה נועל פנסים, המשטרה הסתובבה ועצרה את האוטובוס. חלק מהאנשים בקהל באוטובוס היו מה זה עמומים, ובאו אליו, ביקשו ממנו תעודת זהות מהבחור הזה. בינתיים השוטר השני פתח את התיק, פשפש בין הבגדים ונבהל, שני ראשים מוכרים וידועים. אפשר להתקשר למוקד ואמר להם את מה שמצא. הם שאלו אותו, נו, מה קרה? אז הוא אמר להם, תשמע, שתי ראשים ידועים. אחד זה מהצפון, ראש של שום, והשני זה ראש של בצל. תודה רבה שהתייחסתם אליי. לוש לוש, קניתי קופייה חדשה, מה אתה אומר? הכל בסדר? שיהיה רק בשמחות. יאללה, ביי.